16 באוקטובר הוא יום המזון העולמי של האום. אבל שלא במקרה, הוא גם יום המחאה הבינלאומי נגד רשת מקדונלדס, בשל פגיעתה בבעלי חיים, בחברה ובסביבה. גם בישראל יצאו להפגין. צהריים לא כל כך טובים במקדונלדס! בכל שנה, כאשר האום מציין את יום המזון העולמי, יוצאים פעילי זכויות בעלי חיים וארגונים סביבתיים שונים למחאה נגד רשת המזון המהיר הגדולה בעולם. ואם תשאלו אותם, זה בכלל היום הבינלאומי נגד מקדונלדס. אז מה בעצם יש להם נגד מקדונלדס? האירוע הזה הוא אירוע בינלאומי שמתקיים בעולם כבר למעלה מ-25 שנה. זה לא אנחנו יצרנו אותו, בישראל הוא מתקיים כבר משהו כמו עשור. כשלמעשה הסמל הזה של מקדונלדס, האם הזאת שאנחנו רואים בכל המקומות בעולם, כמעט בכל עיר, סמל של ההשתלטות ההרסנית, הקפיטליסטית, שבה הכל נמחק אל מול הכסף. זה לא רק בעלי החיים, מיליוני בעלי החיים שנשחטים מדי יום בשביל התאגיד הזה, יש גם ניצול של בני אדם בתאגיד הזה. אם זה חקלאים במדינות עולם שלישי שלוקחים מהם אדמות בשביל לגדל את בעלי החיים, לגדל מזון לבעלי החיים, אם זה ניצול של העובדים עצמם ברחבי העולם בסניפים, וכמובן ניצול שלנו בתור חברה, הם מפרסמים לנו אוכל לא בריא, הם מקדמים אכילה לא בריאה, הם מקדמים בעצם מחלות, הם מפרסמים לילדים, הם גורמים לילדים לתזונה מאוד מאוד לא בריאה, ובעצם הם גורמים לילדים לחשוב שצריכה כזו היא צריכה נבונה. מה שאני מחזיק מהיד זה בעצם המבורגר. בתוך שי לילדים, ככה מקדונלדס מוכרת המבורגר לילדים. ככה היא משכנעת את ההורים ואת הילדים, שזה מה שהם צריכים לאכול. אבל בעצם היה לזה פעם חיים, זה הפרצוף שלו, ככה הוא נראה. מקדונלדס זה סמל לכל כך הרבה צורות של דיכוי, לדיכוי בעלי חיים שהם רוצחים בכמויות שם, לדיכוי בני אדם שעובדים שם, שנפגעים על ידי המערכת הכלכלית שאותה מקדונלדס עוזרים לתחזק, כאילו זה חלק מהכל, מקדונלדס הם חלק מהכל. זוהי כאמור השנה העשירית במצוין היום הבינלאומי נגד מקדונלדס בישראל, ובסניף התל אביבי נערכו לבור. אנו בזמן השיא של ארוחת הצהריים, ובמקום נמצאים יותר שוטרים מלקוחות. עלה לכם הרבה? זה האוכל שלכם, הצרכות האלה! זה האוכל, זה המחיר של מה שאת אוכלת בגיל! מרבית עוברי האורח אינם מתייחסים למחאה. רק השוואה אחת מצליחה להוציא אותם מאדישותם. העניין הוא נכון, מי שיבוא ויוריד את הרטיות, ויראה באמת מה קורה היום במשק המתועס. הם לא רואים אור יום, הם בתוך הצואה והשתן שלהם, בתוך כלובים, מובלים ברכבות מוות אל השחיטה, באוניות שנוסעות מאוסטרליה וניו זילנד לישראל על מנת להישחט כאן, רק בגלל השחיטה היהודית הכשרה. מבחינתי זה כמעט אותו דבר. 6 מיליון כל 20 דקות בעצם מייצג ועושה את ההקבלה אכן לשואת היהודים, כי העניין מאוד מאוד דומה, רק שכאן דובר על 6 מיליון על פני 4-5 שנים, וכאן מדובר על 6 מיליון כל 20 דקות, וכנראה זה יגדל לצערנו, ועל זה אנחנו נלחמים.